אחרי יותר משש שעות הסתיים היום הדיון הדרמטי בבגץ בעניין העתירה מבקשת לפסול את מינויו של יושב ראש ש"ס אריה דרעי כשר. הכרעה סופית תתקבל כבר ביום ראשון. בעניין הזה נאמר עכשיו שלום לפרשננו הפוליטי יעקב ברדוגו, עורכת הדין כנרת בראשי ועורך הדין גיא בוסי. שלום לשלושתכם. אני רוצה לפתוח איתך ברדוגו, מה הדינמיקה היום בבית המשפט, מהציטוטים? יש תחושה אולי שהשופטים מכינים את הקרקע לקראת פסילה של דרעי? כן ולא. זאת אומרת, מה שיוצא מרוח הדברים, שעילת הסבירות תהיה בעצם אותה עילה שבעטייה הם יפסלו את אריה דרעי, אבל קיימת גם אפשרות שלישית שנראה ששופטי בית המשפט העליון יכול וינקטו בה, אנחנו שמים אותה בצריך עיון ולהסתכל, ששופטי בית העליון, והיה לנו גם כל מיני רמזים כאלה בתוך כדי הדיון, שהיה דיון דרך אגב בעיניי די מעליב ציבורית, כי הם חוקית לא עשו שם כלום, ששופטי בית המשפט העליון יחזירו את הסוגיה לפתחה של ועדת הבחירות, לפתחו של יושב ראש ועדת הבחירות, בעניין הזה זה סולברג, עמית כבר התחלף, אנחנו עוד לא יודעים, אני חושב שסולברג, כדי שהוא זה שיפסוק בעניין הזה, ושוב פעם, לאחר הפסיקה שלו, תהיה אשר תהיה, תהיה שוב עתירה לבגץ, ואז הם ישאירו חרב מתהפכת מעל ראשה של הממשלה. לתחושתי, כיוון שלא עוסקים כאן בחוק עצמו, אלא בסוגיות הפוליטיות, אז בית המשפט העליון יכול וינקוט בסוגיה הזו. שתי אפשרויות אחרות, אישור או אישור, הם כבר על השולחן. הרפורמה של יריב לוין יצאה לדרך, לכן הסוגיה הזו חוטה. כבר כמובן נרחיב על אותה רפורמה של לוין. כנרת, אני רוצה את התייחסות שלך. הם התייחסו לחוק, הם שלחו את הנציגים, את נבחרי הציבור לחוקק חוק ב-2015. לקח קצת זמן, לקח 7 שנים לחוקק את החוק הזה, אבל חוקקו את החוק הזה. לא מספיק, אבל. חוקקו את החוק הזה, ועכשיו הם באים, הם יבואו ויגידו, אנחנו שלחנו אתכם לחוקק את החוק, חוקקתם את החוק, אז לא בסדר. אגב, בהמשך לדברים שלך, לבית המשפט יש סמכות לבטל חוק יסוד ולהתערב בשיקול דעת של ראש הממשלה? לבית המשפט העליון מסתבר יש סמכות להכל. זאת אומרת, בית המשפט העליון במדינת ישראל לפני הרפורמה ובמצב בהווה היום הוא הריבון במדינת ישראל, זאת אומרת, הוא יכול לעשות הכל. ובגלל זה נכנסת כאן הרפורמה של שר המשפטים יריב לוין. רפורמה מבורכת, אגב, זה רק ההתחלה של הרפורמה. אני מבינה שזה באמת הפעימה הראשונה של הרפורמה. כן, אנחנו כמובן נרחיב את זה. אני מאוד מקווה שנוכח ההתנהלות או נוכח ההחלטה שתתקבל לא יתקפלו פה, כי אני חושבת שלהחזיר, אין כאן שום צמצום כוחו של בית המשפט העליון. יש פה החזרת בית המשפט העליון למקומו במדינה דמוקרטית, וזה אחד הדברים הכי חשובים, ועליהם הלכנו לבחירות, ובשביל זה כל כך הרבה אנשים הצביעו ונתנו 64 מנדטים בדיוק למפלגות שירכיבו את הממשלה שתוביל את הרפורמה הזאת. גיא, איך אתה רואה את מישור היחסים בין הממשלה החדשה לבית המשפט העליון? לא, אני רוצה רגע לענות לשאלה ששאלת את כנרת, במובן הזה. שנים חינכו אותנו שלמדינת ישראל יש חוקי יסוד, וחוקי היסוד הם החוקה של מדינת ישראל, לאורם אנחנו הולכים. הם לב ליבה של מערכת המשפט. כל החוקים צריכים להיבחן לאורם. ראו איזה פלא, ברגע הראשון שיש חוק שלא מצא, חוק יסוד שלא מצא חן, כמו חוק יסוד הלאום, מתקיים דיון ב-11 שופטים. צריך לזכור, התיקון של מר דרעי, שלפי דעתי זה לא בגץ דרעי, זה בגץ גלי בערב מיארה, מדובר בתיקון של חוק יסוד, הווה אומר שהכנסת, שהממשלה קיבלה אותו בכובעה כרשות מכוננת. וזה שמתקיים כאן דיון בבית המשפט, זה משהו בלתי מתקבל על הדעת, כדי שהציבור יבין, תארו לעצמכם שמתקיים בבית המשפט העליון בארצות הברית דיון על עצם החוקה, או על התיקונים בחוקה, לא על איזשהו חוק. זה באמת מצב בלתי מתקבל על הדעת, אבל איך אמר עורך דין בקשי, זה המצב. אגב, אתם הרגע. מדברים על היועצת המשפטית לממשלה, אני חושבת שזה בגץ התקשורת. התקשורת לא הפנימה את ההפסד שלה בבחירות האלה, והיא עודדה ומה שנקרא ותרפדה ככה את כל אותן העמותות שעוטפות אותה ועובדות עבורה להגיש את אותה עתירה, והיום בית המשפט העליון למעשה לא מתמודד מול העמותות באמת, הוא מתמודד מול התקשורת. הלוואי ואביה א', זו שהגישה רק שנייה, זו שהגישה את העתירה בעניין הזה, הייתה מתמודדת ככה עם המינוי של ליברמן באוצר אחרי הספר המפואר שהיא כתבה.